אדוני ראש הממשלה, אני שמעתי אותך כאן קודם במליאה מדבר על תהליך השלום, או על התהליך, איך שקראת לזה, ואמרת, אני מצטטת, תהליך לא בכל מחיר. אנחנו גמישים בקשר לכניסה או למשא ומתן, אבל לא בנוגע לעמדות יסוד. יש לנו קווים אדומים, אמרת כאן, ואני הקשבתי לקווים האדומים שלך, ואני מסתכלת על התהליך שאתה מנהל, אדוני ראש הממשלה, ואני אומרת, זה בוודאי לא מסע ומתן, זה מסע של דחיינות, התבכיינות והתקרבנות. 5 שנים זה מה שאתה עושה. דיברת על זה שהאם יש פרטנר לסכסוך, ואני תוהה, אדוני ראש הממשלה, האם בכלל אתה פרטנר? אני מצטטת, אתה אומר ככה, זו לא שאלה של נרטיבים, יש אמת היסטורית אחת. אני חייבת לומר שאחרי ששמעתי אותך אומר, זו לא שאלה של נרטיבים, יש אמת היסטורית אחת, הבנתי. זה מה שאמרת, אני מצטטת, עד כאן אני מדייקת. יש אמת היסטורית אחת, כשאני שמעתי אותך אומר את זה, אדוני ראש הממשלה, אני הבנתי למה אתה לא מקדם שלום, ולמה אתה לא פרטנר. ואני רוצה להגיד לך משהו בהקשר. אז אני רוצה להגיד לך על זה משהו, אני חולקת עליך. כי בשביל, תן לי, אני מתקרבת לזה, אתה תראה מה, למה אני מתכוונת. בשביל לקדם שלום, אדוני ראש הממשלה, צריך קודם כל להכיר בזה שיש צד פלסטיני לסכסוך. כי אחרת עם מי בדיוק אתה עושה שלום? ולצד הזה יש נרטיב, ויש לו היסטוריה, ויש לו זכות להגדרה עצמית, ואת זה אתה לא מקבל, אדוני ראש הממשלה. אתה לא מקבל, כי מי שאומר יש אמת היסטורית אחת, מסרב לקבל את הזכות להגדרה עצמית של הצד השני. ברשותך. בוודאי. בוודאי, בכבוד. זה שיש צד פלסטיני עם אבינו שלו, אולי שאני מתכוון. אבל זה שבאים ואומרים שבית המקדש לא היה כאן, ובוודאי אם הוא היה כאן, הוא לא היה בית המקדש של היהודים, ושהיו פה פלסטינים לפני 3,500 שנה, זה פשוט לא נכון. עכשיו, האמת ההיסטורית הזאת מסוימת. אני אומר, יש אמת היסטורית אחת, ויש נרטיב שלא מוסס. מה רע בזה? למה את צריכה להתכחס לזה? משהו גם לא עובדות ההיסטוריה. את לא צריכה להתייצב עם השאלה. תתייצבי עם האמת. אדוני, אם יש משהו אחד שאתה טוב בו, אתה עושה את זה שנים. בתפקידך כראש ממשלה זה לשכתב את ההיסטוריה. אתה מצוין בזה, אדוני ראש הממשלה. אתה מצוין בזה. אני מתייחסת בכבוד לראש הממשלה, אני רוצה להשיב לו. ראש הממשלה מנהל דיון עם המליאה, אני רוצה להתייחס אליו. אני המצאתי את התורה? אני המצאתי את כל זה? נו באמת. מה את רוצה שאני אראה לך את... אני אגיד לך מה אני רוצה. אני רוצה שתהיה אמיץ, שלא תהיה הססן, שלא תהיה שבוי בידי יריב לוינים והגלעד ארדנים והבוגי יעלונים. אני רוצה שתהיה אמיץ, שתקבל החלטות אמיצות, שלא תקבע קווים אדומים. אתה יודע, אדוני היושב ראש, לעתים... זהבה, תעני לי עוד פעם. אני אומר, אני בעניין הזה של הנרטיב, אני לא סתם אמרתי. זה פשוט הגיע הזמן. אני לא שומעת אותך. יש בינינו ויכוח. מקובל. יש בינינו הרבה ויכוחים, מה לעשות לגבי ההווה והעתיד. אבל אי אפשר לשנות את העבר. אי אפשר לשכתב את העבר. ואנחנו איננו משכתבים את העבר. לא העבר התנכי, ולא הפוסט-תנכי, ולא מה שקרה בארץ ישראל במאה ה-19, ולא מה שקרה במאה ה-20. אדוני ראש הממשלה, עם הרבה הערכה והרבה כבוד, אדוני, אף אחד לא חולק שמדינת ישראל, יש לנו זכות להגדרה עצמית, ומדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי ושל כל אזרחיה, ולכן הדרישה שלך מהפלסטינים להכיר בנו כמדינה יהודית, מה זה הפך להיות סלע קיומנו פתאום הדרישה הזאת? זה נועד רק לטרפד את המסע ומתן ולהציג את הפלסטינים כסרבנים. כן, ממתי אנחנו צריכים שהפלסטינים יגדירו אותנו? אני שואלת אותך. אל תפריע לי עכשיו. אל תפריע לי עכשיו. אדוני, הפלסטינים... אדוני, לא אמרתי 2 משפטים ברצף. ברצף. תודה. תתרגלי, אני אעשה להיות ראש ממשלה. אני מוכנה להתחלף איתך דרך אגב. בואו נעשה את ההסדר הזה. אני שואלת את זה באמת, אני לא מצליחה להבין את ההתעקשות הזאת שלך, למעט העובדה שאתה מבקש להכניז איזה עז,
איזה עז, כן. אני רוצה להגיד ככה, זו בדיחה עצובה. מה, מדינת ישראל תהיה מדינה יהודית בזכות ההכרה של הפלסטינים? היא תהיה מדינה יהודית רק אם רוב האזרחים שגרים בה יהיו מעוניינים שהיא תהיה כזאת. אם יהיה רוב דמוקרטי שירצה ששבת תהיה יום המנוחה, ואם יהיה רוב שירצה כאן שידברו כאן עברית, ואם יהיה כאן, אם יהיו כאן קבוצה גדולה מאוד של אנשים. לא, אדוני היושב-ראש, אני בעד מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. אבל המדינה... לא, אני אגיד... אז כל זה... לא, אדוני, לא. הדרישה להכרה... מדינת לאום של העם היהודי. מה רע בזה? אז לא. מדינת לאום של העם היהודי. אדוני, אני... יש לי הצעה, אדוני. אדוני ראש הממשלה, יש לי הצעה. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, היא מדינה ריבונית, חיים בה יהודים וחיים בה ערבים, ולכן הדרישה שלך מהפלסטינים, אתה לא אומר להם, תכירו במדינת ישראל כמדינת הלאום, מדינה יהודית ודמוקרטית. אתה אומר מדינה יהודית, זה לא במקרה אתה אומר את זה. בוא תעביד אותי על תום תסכם. אני רוצה שתגדיר את מדינת ישראל מדינתו של העם היהודי ושל כל אזרחיה. זו מדינה של יהודים ושל ערבים. עזבו רגע את ה... בבקשה, אדוני. זה מאוד חשוב, אם אנחנו נוכל לייצר הסכמה לאומית רחבה, לא מוחלטת, שהפלסטינים שמבקשים איתנו להכיר במדינת הלאום של העם הפלסטיני, יכירו במדינת הלאום של העם היהודי. אם היינו יכולים, לא אמרתי הסכמה מוחלטת, אמרתי הסכמה. אני מבקשת להגן על ראש הממשלה. אני רוצה לדעת אם התשובה היא כן. אדוני, אדוני ראש הממשלה, אתה אכן מאתגר אותי. אני אומרת לך מה עמדתי, מה עמדתה של מרץ ב-20 השנים האחרונות ביחס להגדרתה של מדינת ישראל. מדינתו של העם היהודי ושל כל אזרחיה. מדינה עם אופי יהודי שלוקחת בחשבון שיש כאן גם מיעוטים אחרים. וכשאתה לא תיבהל ממשק כנפי ההיסטוריה ולא תחשוב שהציפורים של היצ'קוק באים אליך, כל פעם שאתה שומע את המשק הזה, הכל יהיה כאן אחרת. תודה רבה.